היי, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. וזהו, אנחנו מתחילים את החודש, אתגר הסוכר, חודש נובמבר, מנצחים את הסוכרת. ואני מזמינה אתכם להשאיר פרטים ולקבל את ההנחיות איך לעשות את אתגר הסוכר, 30 ימים, בלי סוכר וקמח לבן. מאוד מאוד עוזר להוריד את צריכת הסוכר ש... צריכת יתר של סוכר באמת מקושרת גם בהשמנה וגם בהמון המון בעיות בריאות. אז כאן יש לכם הזדמנות בחינם בפרויקט הזה שהוא ללא מטרת רווח לעזור לעצמכם לרדת קצת מכל המתוקים והבצקים בלי סוכר וקמח לבן ב-30 ימים. בחודש הזה כאן על עמוד הפייסבוק שלי יהיו המון המון דברים נחמדים, פוסטים מעניינים, רעיונות עם אנשים שיש להם סיפור מעניין והם חיים גם בלי סוכר וקמח לבן. ואני מחכה לכם, תשאירו כאן פרטים ותוכלו לקבל את כל המידע ולהיות מעודכנים ביותר בכל מהלך החודש הזה. יאללה, שיהיה לנו חודש נפלא. תראו, 30 יום בלי סוכר וקמח לבן, אתם פשוט תרגישו נפלא אחרי החודש. אז להתראות.